לא! הלפטופ שלי לא פה. כל החיים שלי והגיבוי שלהם היו על הלפטופ הזה. אני מאמינה, הדרגון הברזילאי, הדרגון הארגנטינאי, והטלפון שלי הכל נעלם. רוצים לשמוע קטע מוזר? אין לנו אסלה. בוקר טוב, קלאודיה. יאבא, יא! יאללה, אני לא מאמין למה שאני רואה. גם אצלכם פרצו. גם אצלכם פרצו? כן, גנבו לי את הווקי-טוקי, נשארתי רק עם הספרה, גרוע. בוא'נה, איזה השפלה הזאת? מה זה השפלה? אני כמעט בכיתי, מוטי. אני בכיתי. אני בכיתי באמת, מה? אני מיררתי. אני התייפחתי. אולי במקום להתבכיין פה שתי ילדות עם צמות וטוטו של בלרינה, אתם באמת תיקחו אחריות, אה? אצלנו בכפר בצ'ילה היה גל גנבות, והגברים לקחו אחריות ופתחו ארגון שמירה. אבל שם הגברים היו גברים, לא כמו פה. ארגון שמירה זה הרעיון הכי טיפשי ששמעתי. רעיון מצוין. תרשי לי לשאוב השראה מהגברים שלך בצ'ילה, אני יכול לשמור עלייך, קלודט. התכוונתי שזה טיפשי, כמה שזה רעיון מצוין. אני גם יכול לשמור עלייך, קלודט. אני יכול לשמור על כל המושב ועל כל מה ששמיר. את יודעת שיש לי ניסיון בשמירה? אני שמרתי שבת פעם. יקי! יקי! איזה שדרוג. מוטי, קראת לי? איזה שנמוך. נה, זה לא טוב. או, לא טוב, זה. וואו. יקי, אני חייב למצוא עוד מתנדבים, למה השמירות איתך פשוט מחרפנות אותי. לידיעתך, מוטי, גם אני לא מלקק פה סילן. She talks like a parrot. What is going on with you, Maria? I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and gay. I like pretty any girl who's in need today. I feel charming, oh so charming. It's alarming, how charming I feel. מה, אתה מכיר את סיפור הפרברים? מה זאת אומרת? אני משוגע על מחזות זמר באופן כללי. גם אני. I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and bright. And I pity any girl who isn't me tonight. If I were a rich man, Ja, gerät, ich wurde klabber, da.